הגענו למקום ה-17, וכאן הטרגדיה הגדולה שלנו, למה אין לנו את השיר שצעד במקום ה-17, השיר שנקרא Requiem of Love, רקווים לאהבה, שר הזמר ג'קי וולש, ואנחנו ניסינו בכל מיני דרכים למצוא את השיר הזה, לא הצלחנו, אפילו השגנו את ג'קי עצמו, שמתגורר בארצות הברית היום, הוא אמר שהוא אכן זוכר שהוא הקליט שיר כזה, זה לא יצא על תקליט, וגם אין לו את ההקלטה, והוא סיפר שאת המילים כתבה שרה שובל, האימא של הזמרת גיטית שובל. ואנחנו רוצים להודות לדודי פטימר על העזרה הרבה, אבל לא השגנו את השיר בסופו של דבר. אז לא נוכל לשמוע את המקום ה-17, אבל כן נוכל לשמוע את המקום ה-16.